señor. לעשות שטויות! בוס! אולי בסוף תצליחו לצאת בשבתות! איזה בלגן! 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 לפחות עכשיו אתם לא מקבלים פאקים! הכנה לקורס קצינים, תעלו את הרמה! איזה בלגן, איזה בלגן, רק למען שבע יש לנו טיפות לגן! חס רגים יקרים! בוס! אחד הלא מבין! בוס! בסוף הכנה הזאת יהיו קצינים! איזה במקומך הייתי בודק של אין קאט.